חג התחפשות, כתבה ריקי זקן. חג פורים הגיע את כולנו לשחרר. כל אחד היום הופך להיות כל מה שהוא בוחר. יצור מהעולם הזה או יצור מעולם אחר. מצחיק עם כובע צבעוני או עם אף מחודד ומבט עצבני. חיה נחמדה או מפלצת מפחידה. נסיך מלכותי ומעודר או מחשף קודר וקר. חתול או עכבר, היום כל אחד יבחר להיות יפה תואר או להיות חייזר. כי חג פורים הגיע את כולנו לשחרר. כל אחד היום הופך להיות כל מה שהוא בוחר. זה כיף שפעם בשנה עושים ונהפוך הוא, וכל אחד יכול להתחפש למשהו אחר ושונה ממה שהוא. תהלוכת פורים, כתבה ריקי זקן. נצא היום כולנו לתהלוכה. היום העיר שלנו הפכה לממלכה הכי שמחה. הנה ילדה חמודה ושרבית בידה. הנה ילד קטן עם משלוח מנות ורעשן.
וזקן חייכן, קונה הרבה, אוזני אמן, לידו צועד, ליצן. הנה מוקיון, עם כובע ופפיון. והנה אני, על ראשי יש כתר, היום אני מלכת אסתר. והנה עומד לידי דודי, מרדכי, היהודי. הנה עוד חבר עם כתר על הראש, הוא אחשוורוש. חיפושיות אדומות ומלאכים לבנים, פרפרים נהדרים ושדונים קטנים. נצא היום כולנו לתהלוכה, היום העיר שלנו הפכה לממלכה, אחי, שמחה. ליצן צוחק, כתבה ריקי זקן. היי ליצן יפה שלי, את הצחוק שלך אשמור לי. מפורים הזה ועד פורים הבא, תהיה שמחה רבה. היי ליצן מוכשר, צוחק בעיר, צוחק בכפר. מי שרואה אותך מיד הוא מאושר. לא חשוב איכן הוא גר, את הצחוק שלך שומעים בקצה כל הר. היי ליצן יפה שלי, את הצחוק שלך אשמור לי. מפורים הזה ועד פורים הבא, תהיה שמחה רבה. ארבע מצוות פורים, כתבה ריקי זקן. ארבע מצוות פורים, כולן באות מם
מתחילות, על כולנו אין חלות. ארבע מצוות שמחות עלינו לעשות. לכל מצווה יש שם המתחיל באות מם. מקרא מגילה, נקרא את מגילת אסתר בצהלה. מתנות לאביונים, נעניק לעניים. משלוח מנות, נשלח איש לרעהו, סוכריות, עוגיות וגם ברכות בתוכו. משתה ושמחה, נהנה יחד סביב שולחן מארוחה. ארבע מצוות, כולן באות מם, מתחילות. חג פורים שמח, כל אורח מבדח. ויהיה חג פורים צוהל לכל עם ישראל.